אוניברסיטת תל אביב, אגף מחשוב וטכנולוגיות מידע, מרכז התמיכה. סרטון הדרכה בנושא ברור סיסמת ה-ADSL שלנו, או הכבלים. מדובר באותה סיסמה שאותה מגדירים בתוך הראוטר על מנת להתחבר מהבית לאוניברסיטה. נפתח דפדפן כלשהו, אני פותח את גוגל חרום וניכנס למייטאו. נמחק את מה שרשום בשורת הכתובת ונקליד במקום זה את הכתובת הבאה https://mytau.tau.ac.il ו-Enter. הגענו לדף ההזדהות, נקליד את שם המשתמש, את מספר תעודת הזהות ואת הסיסמה. קליק על כניסה. נכנסנו למייטאו, ומה שמעניין אותנו זה האזור הזה של ניהול משאבים ממוחשבים. שימו לב, אנחנו מקבלים פה חיווי לגבי תוקף שירות האינטרנט שלנו, מתי הוא יסתיים. יש לנו פה אפשרות להציג את סיסמת הנתב שלנו, סיסמת ה-ADSL שלנו. קליק על הקישור הזה, הצג סיסמת נתב, ואנחנו רואים כאן את סיסמת ה-ADSL שלנו. זה הכל. קליק על יציאה, נסגור את הדפדפן, ועבודה נעימה.